פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו היום בעזרת השם יתברך, נלמד את כולכם להיות תוקעים בשופר מאומנים. כמה סיבות. אם חס ושלום יהיה סגר בראש השנה, או מישהו מהשומעים לא יוכל לבוא לבית כנסת לשמוע תקיעת שופר, או שאשתו לא תוכל, ורוצה את קולה, שידע את הלכות תקיעת שופר, וידע לתקוע בשופר למהדרין ולמהדרין. אני אספר לכם שכשהייתי פעם, לימדתי ילדים בבית ספר. כיתה, גיל בר מצווה, זה היה לפני בר מצווה. לקחתי קרניים, קניתי בשוק קרניים של כבש, של עיל, ויחד עם הילדים עשינו מהקרניים האלה שופר, ולמדנו ללחוץ שופר, וכל הילדים היו בקיאים בתקיעת שופר, והם חיכו לבר מצווה כדי שיכלו לתקוע, להוציא ידי חובה אנשים תקיעת שופר. אז אנחנו בעזרת השם נלמד היום ללחוץ תקיעת שופר, נבקש מאוזי היקר, שהוא תוקע, תקע אצל הרב זצ"ל, עליו השלום, שיראה לנו איך תוקעים בפועל, מתי חוזרים, מתי לא חוזרים, כמה אורך כל תקיעה וכו'. ובעזר השם, הקדוש ברוך הוא יזכנו לשמוע כל שופרו של משיח. השיעור הזה מוקדש לו נשמת האישה הכשרה, ג'מילה יפה בת שפיה, שנפטרה לאחר ייסורים ביום ז' אלול תשע"ג, תהי נשמתה צרורה בצרור החיים, וגם לו נשמת שמואל בן שרה. רוח השם תנחם בגן עדן. לפני שאנחנו נתחיל עם הלכות תקיעת שופר, משהו שכל פעם אנחנו אומרים אותו בתפילה, ולשים עליו לב, אנחנו בתפילה אומרים, תקע בשופר גדול לחירותנו, ושא נס לקבץ גלויותינו. אז לפי הפסוק, תקיעת השופר היא לחירות, נכון? ונשיאת הנס היא לקבץ את נדחי ישראל. אבל הפסוק אומר שתקיעת שופר זה לקיבוץ גלויות. בישעיה כתוב, היה ביום ההוא, יחבוט אדוני משיבולת הנהר עד נחל מצרים, ואתם תלוקטו לאחד בני ישראל, והיה ביום ההוא יתקע בשופר הגדול, ובאו העובדים מארץ אשור והנידחים בארץ מצרים, והשתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים. יש תקיעת שופר, שהיא קיבוץ גלויות, כמו הפסוק פה בישעיהו, אבל יש גם תקיעת שופר שהיא חירות. חירות. שאדם יוצא מעבדות לחירות, איפה אנחנו מוצאים את זה? הרבה מקומות, אבל אחד, זה אנחנו קוראים במזמור פי א' בתהילים, תקעו בחודש שופר בכסל יום חגנו, הכוונה ראש חודש מכוסה, הכוונה זה ראש השנה, שלא מזכירים בתפילה את ראש חודש, כן? עדות ביוסף סמו, בצאתו לארץ מצרים, שפת לא ידעתי ישמע. אסירותי מסבל שכמו, כפיו מידו תאבונה. יוסף לא עלה לארץ ישראל, רק יצא מעבדות לחירות. היה אסיר, ביום ראש השנה השתחרר יוסף מעבדות לחירות. ואיפה היה שם תקיעת שופר? תכף נראה. יש אומרים שזה על כך שבני ישראל יצאו משעבוד, בטלה, הגמרא אומרת, בטלה עבודה מאבותינו בראש השנה. זאת אומרת, יצאו אמנם בניסן יצאו ממצרים, אבל בראש השנה, א' תשרה, באותו זמן כבר יותר לא עבדו. חצי שנה הם רואים את המצרים, מקבלים את המכות, והם יותר לא עובדים. כן? אז גם שם לכאורה הייתה תקיעת שופר. איפה? אז הפסוק אומר, שימו לב, בצרה קראת והחלצקה, אינך בסתר רעם. מה זה בסתר רעם? מה זה בסתר רעם? או רעם או בסתר. רעם זה לא בסתר, רעם זה... או, יש ברקים ורעמים, זה לא בסתר. אלא יש תקיעת שופר של קיבוץ גלויות.
ותקיעת שופר של שחרור משעבוד מלכויות, היא בסתר רעם. זה רעם גדול, אבל הוא בסתר. לא שומעים אותו באוזניים. שומעים אותו באוזן הלב. זה מה שאומר בעל הפיוט, רב אמנון מגנצה, הוא נתנה תוקף, וכל שופר גדול יתקע, וכל דממה דקה יישמע. באוזניים אתה לא שומע את התקיעת השופר, כמו שבדורנו. יש קיבוץ גלויות ענק, כן? אתה לא שומע, אף אחד לא יכל להקליט את תקיעת השופר הגדול לחירותנו. ואת התקיעת נר, תקיעת שופר של קיבוץ גלויות. אבל, ברוך השם, אנחנו התקבצנו פה מ-102 מדינות, ממש כמו שהפסוק אומר, ואתם תלוקטו לאחד אחד בני ישראל. פעם, כל שנה עולים עוד קצת ועוד קצת, עוד מטוס ועוד מטוס, והשתבח שמו, כבר אנחנו פה עוד מעט חצי מעם ישראל. אבל לא שומעים את זה, זה בסתר רעם. גם הפסוק אומר, כל גאלת בזרוע עמך, בני יעקב ויוסף סלע, כל רעמך בגלגל, העירו ברקים תבל, רגשה ותרעש הארץ. אבל אף אחד לא שמע את הרעמים האלה. זה בסתר רעם. אז אנחנו רואים פה באמת שיש תקיעת שופר של שחרור. וזה באמת, תדעו לכם, אחד הפלאים היותר גדולים שיש. אנחנו ברוך השם, עם ישראל היום חזק, מאיים על איראן, מאיים על סוריה, מאיים פה, מאיים שם. פתאום אנחנו גיבורים גדולים. לפני לא הרבה שנים, היינו בפחד גדול, פחדנו מאומות העולם. איפה, בכל... לא ידענו להרים נשק. לא הרבה זמן, תרצה, לא ידענו. בטח לא בשואה, בתפשין ד' תפשין ה'. לא ידענו, היינו בשעבוד נפשי. פתאום התהפכנו להיות לא כבשה בין 70 זאבים, שזה פעם היה. והיה שארית ישראל בקרב עמים רבים כאריה בבהמות יער, ככפיר בעדרי צאן, אשר עם עבר וטרף ורמס ואין מציל. איך התהפכנו להיות מכבשה שכולם רומסים אותה וטסים מגווח לעוברים, דרכסו אותנו, פתאום הפכנו להיות כאריה בבהמות יער, ככפיר בעדרי צאן, השתחררנו. השתחררנו, בנפש השתחררנו. איך משתחררים? בתקיעת שופר. זה תקע בשופר גדול לחירותנו, ואנחנו מתפללים על זה כל יום, כל יום, לא רק בראש שנה, כל יום. ושר נס לקבץ גלויותנו. יש דוגמה אחת, אני אתן לכם דוגמה אחת, איך משתחררים על ידי תקיעת שופר. יש סיפור של גדעון. אני עוד שומע באוזניים את הרב מספר את הסיפור על גדעון. שכתוב על גדעון שבתקופתו והיה עם זרע ישראל ועלה מדיין ועמלק ובני קדם ועלו עליו ויחנו עליהם וישחיתו את יבול הארץ עד בואך עזה ולא ישאירו מחיה בישראל כי הם ומקניהם יעלו ועליהם יבואו ובאו כדי הרבה לרוב ולגמליהם אין מספר ויבואו בארץ לשחטה, היו עולים, כל המדיינים, כל העמלקים, כל בני קדם, עולים. אתה זורע, משקה, לא כמו היום טפטפות, אתה הולך לנהר או למעיין, ואתה סוחב מים, אתה מביא ואתה משקה, צומח, נו, כבר יש פרי, אתה רוצה להאכיל את הילדים שלך, באים, כל אלה אוכלים לך את הכל. כמו הרבה לרוב. וידל ישראל מאוד לפני מדיין, ויזעקו בני ישראל על השם. אבל באותו דור היו עובדים עבודה זרה. ואז גדעון שומע את אבא שלו, מספר בליל הסדר, איך היה יציאת מצרים, איך ניצלו ישראל, איך 10 המכות. אומר, אבא, איפה הקדוש ברוך הוא? למה הוא לא גואל אותנו מהמדיינים והעמלקים ובני קדם? למה הוא לא גואל אותנו? שמה תאמר, אמא... היו חוטאים, וגם אנחנו חוטאים, אז גם אנחנו, מגיע לנו ישועה. ואם הם היו צדיקים, שיגאלו אותנו בזכותם. אומר הפסוק, בא מלאך השם, אומר לו,
לך בכוחך זה והורשעת את ישראל. מה זה בכוחך זה? בזכות הסנגוריה שלימדת לעם ישראל. הרב, אני זוכר שהרב היה, אני זוכר את המילים של הרב, איך היה אומר את המילים האלה. לך בכוחך זה, דיברת טוב על עם ישראל, קבל כוח להושיע אותם. כמה חשוב לדבר טוב על עם ישראל. לא להגיד עליהם מילים רעות. הנה, תראו. כן? בקיצור, מספר הפסוק, וגדעון הולך לגייס את עם ישראל. איך הוא מגייס אותם? הוא בתיסען רוח, מקבל אומץ, מקבל כוח. ברכה, לך בכוחך זה. והתקע בשופר. והיזעק אביעזר אחריו. מי זה אביעזר? זה המשפחה שלו. כן? משפחת אביעזר. ומלאכים שלח בכל מנשה, ויזעק גם הוא אחריו, ויזעק גם הוא אחריו, ומלאכים שלח באשר ובזבולון ונפתלי, והיו לקראתו. כמה מתקבצים? 32 אלף לוחמים, זה הרבה, כן? אומר הקדוש ברוך הוא, לא, לא מתאים לי שתנצחו עם 32 אלף אנשים. אני רוצה שתעשה מה שכתוב בהלכה, קראנו שבוע שעבר, מי איש הירא ורך הלבב, ולך וישוב לביתו, תגיד להם. אומר להם, גדעון, מי איש הירא ורך הלבב, שני השליש עוזבים אותו. 22 אלף, נשאר רק עם 10,000. אומר להם אחר כך, גדעון, טוב, בוא נראה, תשתו מים, נראה, נלמד מי קרא לבעל, מי לא קרא לבעל. נשאר לו 300. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ב-300 האלה אני יושיע את ישראל. איך הוא מושיע את ישראל? אז תכף נראה איך הוא מושיע את ישראל, אבל הוא אומר לאותם 22 אלף שמפחדים, הוא אומר להם, מי האיש, מי הוא ירא וחרד, ישוב ויצפור מהר גלעד. מה זה ישוב ויצפור מהר גלעד? אומר המלבים, הוא לא אמר לו תלך הביתה, הוא אומר, תחכו לי בהר גלעד. ישוב תחכו, תעמדו שם בהר גלעד, תסתכלו ו... אני צריך אתכם בהמשך, כן? ובאמת, הוא הולך עם ה-300, הוא מחלק אותם לשלושה ראשים, נותן לכל אחד שופרות, 300 אנשים, 300 שופרות, 300 קדים, 300 לפידים, מה שקוראים בשפה של ימינו, לוחמה פסיכולוגית. באים המדיינים והמלאקים ובני קדם כחול אשר על שפת הים, והוא הולך, גם הוא עצמו קצת מפחד, שואל סימנים מהקדוש ברוך הוא, חלומות וזה, בסוף מקבל אומץ, הולך, ושלושה ראשים עם שופרות וקדים, תוקעים בשופר, מדליקים את הלפידים, כל ההמון הגדול הזה נבהל, חוטף פחד, מתחיל לברוח, הורגים אחד את השני, בהמשך כתוב שם בספר שופטים שמתו באותו קרב 120 אלף מדיינים. 120 אלף מדיינים. כמות עצומה. אבל כל אותם אלה שהיו בהר גלעד, אלה שהיו ירא ורך הלבב, כשהם רואים את המדיינים מתחילים לברוח, הם יורדים מהר גלעד, כמו ציפורים במהירות, שועטים לטרף, רודפים אחרי המדיינים, הוא מזעיק גם את שבט אפרים, שיתפסו את מעברות הירדן, וככה הם מצליחים לחסל את האיום הזה שאיים על עם ישראל. אז מה שבר את הפחד של אותם הירא ורך הלבב? אותם תקיעות שופר. אותם תקיעות שופר הפילו פחד ואימה, על המדיינים ועל השותפים שלהם, ואותם תקיעות שופר, הם בסוף מצליחים לתת אומץ, לנסוח גבורה, לתת כוחות באותם אנשים שהיו ירא ורך הלבב. פתאום האנשים האלה, כשהם רואים את ההצלחה של עם ישראל, רואים שעם ישראל מצליח להפיל אימה על אויביו, הם מתקבלים כוח, מקבלים אומץ, והם רצים אחרי המדיינים ומכים אותם. זו דוגמה להבין מה פירוש תקע בשופר גדול לחירותינו. יש שופר שהוא שופר ממש, כמו השופרות האלה,
שופר של בשר ודם, שהוא משתמשים בו בשביל גם לנסוח גבורה בתוכנו, וגם להפיל אימה על אומות העולם. כולנו זוכרים את תקיעת השופר שהייתה במלחמת ששת הימים של הרב גורן, שהוא תקע בשופר, שופר קטן. מה זה שופר שהוא תקע? שופר קטן. אבל השופר הזה, עד היום כולם זוכרים אותו. מי לא הקליט אותו והשמיעו אותו, כבר עברו מאז 53 שנה, כולם עוד זוכרים את הסיפור הזה. יש שופר, אפילו שופר קטן, שנשמע העד שלו מסוף העולם ועד סופו. עוד קצת להבין מה זה השופר, כמה השופר מפיל פחד על אומות העולם. ידוע, ידוע הסיפור, לפני שהבריטים עזבו את הארץ, היה מלחמה. הם אמרו, יהודים יכולים להתפלל בכותל בתנאי אחד, שלא יתקעו בשופר. טוב, מה אכפת לך שיתקעו בשופר? מה מביא אותך שיתקעו בשופר? לא. היו מביאים כלניות, צנחנים בריטים, שיעמדו שם שלא יתקעו בשופר. היה שם אחד משפחת סגל, הסגל המפורסמים, זה כולם צאצאים שלו. הוא היה גיבור, היה בא, תוקע בשופר, היו תופסים אותו, היו עושרים אותו, ושנה הבאה עוד פעם היה בא. פחדו מתקיעת שופר של יהודים בכותל. האמת היא, ידעו למה הם פחדים. ידעו למה הם פחדים, כי התקיעת שופר של מטה היא הד מתקיעת שופר של מעלה. ומה הפחד של הגויים? מזה, הגמרא אומרת, השטן מפחד מהתקיעת שופר. מתבהל מתקיעת שופר. אז לא רק השטן ההוא, כל השטנים הקטנים, אתה תוקע בשופר, הם נבהלים. לכן, כל יהודי, עם סגר, בלי סגר, לא יוותר על תקיעת שופר. לא יוותר על תקיעת שופר. אני מציע לאנשים, תקנו שופר, תתקעו. למה? כי באמת, על פי הלכה, גם אתה תוקע, יצא... לא התקיעה כמו של אורזי, יצא תקיעה אחרת, גם כשר. כל הקולות כשרים בשופר. כל הקולות כשרים, רק תתקע כמו, תתקע את הזמנים. וזה מה שחשוב על תקיעת שופר. אני עוד איזה מילה אחת על חשיבות תקיעת שופר. הגמרא אומרת, למה לא תוקעים בקרן? יש בזה דעות שונות, כן? אחת הדעות היא, לפי שאין קטגור נעשה סנגור. אני אומר לכם, אחי ורעי, אני כל שנה לומד את הגמרא הזאת, וכל שנה אני מזכיר אותה לעצמי, וכל פעם אני מזכיר אותה לעצמי בתקיעת שופר, גם אתם תזכירו לעצמכם בתקיעת שופר, כי זה גמרא מבהילה. אומרת הגמרא, למה לא תוקעים בקרן של פרה? כי אין קטגור נעשה סנגור. זאת אומרת, פרה זה עשו מזה עגל, נכון? אז לא, לא רוצים להזכיר את העגל. כמו שכהן גדול לא נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים בבגדי זהב. מקשה הגמרא ואומרת, לקודש הקודשים הוא נכנס בגדי זהב, נכון? אבל בחוץ, הוא כן עבד עם בגדי זהב. אומרת הגמרא, נכון? שופר זה כמו עבודה בקודש הקודשים. אומרת, למה שופר כמו? הרי שופר לא תוקעים בקודש הקודשים. שופר תוקעים בבית כנסת. אומרת הגמרא, מכיוון שהשופר, תקיעות שופר זה נועדו לזיכרון לפני השם, כאילו אתה נמצא בקודש הקודשים. מביא, לא? זה הביטוי בגמרא, כיוון דל זיכרון הוא כפנים דמיה. זאת אומרת, כשאתה תוקע בשופר, או כשאתה שומע קול שופר, תחשוב, עכשיו איפה אתה נמצא? בקודש הקודשים. לכן אתה לא תוקע בקרן. כמו שכהן גדול לא נכנס עם בגדי זהב לקודש הקודשים. אז כמה הלכות שקשורות לתקיעת שופר? קודם כל ההלכה שלא אוכלים קודם תקיעת שופר, למה שזה מצוות עשה מן התורה, אבל אישה חלשה או איש חולה או זקן יכולים לאכול בצנעה לפני התפילה. הכלל הוא שכשמתפללים במניין אפשר לתקוע, אתה יכול להתפלל בנץ, יכול שעה אחרי, הנץ כבר יתקוע בשופר, שעה, שעה וחצי. אבל מי שמתפלל ביחיד, ולצערנו יהיו כאלה שהתפללו השנה ביחיד, אתה תוקע או אחרי שכבר תקעו בבית כנסת, במקום שבו אתה גר,
או שעברו 3 שעות מהיום. אני צריך לזכור את הכלל הזה. יש לזה הרבה סיבות. אותו דבר לתפילה, לא מתפעלים מוסף לפני שעברו 3 שעות ראשונות של היום. כן? השופר שתוקעים בו הוא שופר של עיד. יש הרבה שופרות שקשרים, גם יעל קשר. השופר של התימנים הגדול הזה הוא מיעל, לא מעיד. השופרות שאנחנו תוקעים בהן הן שופרות של עיד. עדיף, למה? להזכיר את אלו של יצחק וכפוף. עוזי יראה לנו כעת את השופר. מה הכוונה? מה הכוונה השופר כפוף? הכוונה היא, כמו שאתם רואים כעת, שהשופר הוא כפוף, כדי שזה, יש בגמרא מחלוקת אם עדיף שופר כפוף או עדיף שופר ישר, באמת שניהם קשרים. עדיף שופר כפוף כדי שאדם יכפוף את ליבו. גם תראה להם, עוזי, איך מחזיקים את השופר. תראו, הוא מחזיק אותו ביד ימין שלו, אבל אם מחזיק ביד שמאל, גם יצא ידי חובה, כן? וכשהוא שם אותו בפה, אז הראש של הכפיפות הוא כלפי מעלה. אם הוא תקע ככה, גם יצא ידי חובה. אבל לכתחילה תוקעים ככה. ברור? זה צריך להיות כלפי מעלה וכפוף. ישר יש לך גם טוב. לקבל כשרות השופר, השופר... כמעט כל שופר כשר. נדיר למצוא שופר לא כשר. גם גודל של שופר, תראה להם את זה, הלכה, תופסים את השופר, צריך שיהיה קצת בולט מפה, קצת בולט מפה, שופר בגודל כזה כבר גם כשר. יש לכם שופר כזה הכי מעודר. קשה למצוא שופר לא כשר. אם יש סדק בשופר, זה כבר בעיה. יש גם שופרות שמצופים, לנוי עושים אותם מצופים כסף או מצופים זהב, הם לא ודאי פסולים, אבל לכתחילה לא תוקעים בשופר כזה. חכם עוזי יראה לנו עכשיו את הלוח של המקרי. בדרך כלל בכנסת אדם עדיף שיהיה לו לוח כזה. למה הלוח הזה? הלוח הזה כדי שיהיה מישהו שמקרי לו, כן? שלא יתבלבל. אני אומר לכם, אתם רואים מה יש להתבלבל, תשרת, תשרת, תרת, הכל ברור. אני אומר לכם, בתור אדם שתוקע, אתה תוקע, אתה נבהל, אתה מפחד, זה לא כמו לתקוע פה עכשיו, כשאתה תוקע בתפילה, הו-הו, אתה יכול כל הסליחות לתקוע, ירוץ לך, אתה מגיע לתפילה, פתאום, מה קרה? לא למדת לתקוע. אז לכן עדיף שיהיה מישהו שמקרה לבן אדם ומראה לו, ככה, תסתכל, תקיעה, שברים, תרועה, לפעמים הוא מתבלבל, מראה לו, תחזור, לא תחזור, נראה כעת מתי צריך להחזיר. אז זה המקרה. יש אומרים שאפשר גם להקריא בקול. ודאי שאתה יכול להקריא כשאתה מראה בסידור, כן? יש הבדל, יראה לנו עוזי את ההבדל, בין, יש פעם שאתה... מקרה שברים, השברים תרועה ביחד. מתי שברים תרועה ביחד? זה כשאתה בתקיעות שלפני מוסף, וכשאתה תוקע במוסף זה שברים לבד, שברים, הנה, שברים לבד, תרועה לבד. צריך לזכור, אנחנו בבית כנסת תוקעים 30 לפני מוסף, 30 בתפילת לחש, ו-30 בחזרה. כשאדם תוקע בבית, לא תוקעים במוסף. רק 30 שלפני מוסף. ואם על החמש יתקע לי 30 לפני מוסף, תשמע אותם אחרי מוסף. עדיף לפני מוסף. למה? כי התקיעות שתוקעים לפני התפילה, הם מסלקים את כל המסתרים והמקטרגים שתפילת מוסף תעלה למעלה. אז לכן עדיף לתקוע את ה-30 קולות לפני מוסף, אבל אם אתה מתפלל ביחיד, אם אתה מתפלל ביחיד, לא תוקעים במוסף. ביחיד תוקעים רק כאשר אתה, את ה-30 קולות שלפני מוסף. תשימו לב, כי לפעמים עדיין יכולים לטעות בזה ולחשוב שזה אותו דבר.
אדם יכול לצאת ידי חובה בתקיעות של הבעל תוקע, וגם בברכות של בעל תוקע. כשאדם תוקע בבית כנסת ושומע בבית כנסת, אז הוא מברך מעומד בעמידה ושומע מיושב את השלושים הראשונות. כשאדם בבית שלו תוקע שלושים, כל השלושים בעמידה. אז שימו לב, יש כבר שלוש שינויים, נכון? א', רק אחרי שלוש שעות, אם אתה תוקע ביחיד. שניים, רק תקיעות שלפני מוסף, לא תקיעות של מוסף עצמו. שלוש, גם את השלושים האלה תעשה בעמידה. כי השלושים האלה אתה יוצא בהם ידי חובה דאורייתא. אנחנו, כשאנחנו מתפללים בבית כנסת, עיקר הכוונה שלא נמצאת ידי חובה זה בתקיעות של, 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 של המוסף, של מלכויות, זיכרונות ושפרות. אבל אדם שלא תוקע במוסף, כמו שמתפלל ביחיד, אז התקיעות שהוא תוקע לפני המוסף, עושים אותם בעמידה. אנחנו מברכים, השנה יצא לנו ראש השנה, יום הראשון יוצא בשבת, אנחנו לא תוקעים, רק מכוונים את הכוונות של התקיעות. ביום השני, דיינו יום ראשון, אנחנו מברכים גם שהחיינו וגם לשמוע כל שופר. אם אדם טעה וברך על תקיעת שופר או, לשמוע, או משהו אחר, או לתקוע בשופר, יצא ידי חובה, אבל כתחילה כמו שצריך. לא מפסיקים בדיבור בין הברכה לתקיעות או בין התקיעות לתקיעות עצמם, אם דיבר מעניין התקיעה, לא מעכב, כן? אם אדם, זה הלכה חשובה, אדם תקע בבית כנסת, והולך אחר כך עם השופר לתקוע לאחרים, אני מניח שכמעט כל אחד דבר כזה יקרה לו. או שהוא תוקע לאשתו, או שהוא תוקע לשכנים, או שהוא תוקע לילדים מעל בר מצווה, אפילו ילדים מתחת לבר מצווה. אז אם הוא תוקע למי שחייב, הוא צריך לו תברך. אתה תברך, אני אתקע. הוא לא יודע לברך, אתה תברך בשבילו. תגיד, אבל כבר ברכתי, למה אני אברך עוד פעם? כי כל ישראל ערבים זה בזה. תזכרו את ההלכה הזאת. הכל, הכל. אם הוא יכול לברך ברכה אחת, שברך את הברכה שהחיינו. ואם לא, תברך עוד שתי הברכות. כן? טוב, עכשיו אורך התקיעות. אז קודם כל הרב היה תמיד מהדר לומר שהתקיעה תהיה בלי ניגון. תראה לנו חמוזי, תקיעה, רק תקיעה בלי ניגון. זה תקיעה, ככה, פשוט. קול פשוט. יש כאלה עושים תקיעה עם ניגון. תראה לנו מה זה תקיעה עם ניגון שלא עושים ככה. זה לא. אין צורך. אנחנו בפשטות לקדוש ברוך. האמת היא שאנחנו חייב תוקעים שמים תקיעת שופר, אני מתחיל לרעוד. זה רק שיעור. זה לא תקיעות של תפיל, אבל כבר זה... אנחנו צריכים לשמוח, טוב, בעזר השם נשמח. בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך השם. אז קודם כל, תקיעה, הרב היה אומר תקיעה, יש תקיעה של תשרת, ויש תקיעה של תשת ותרת. תקיעה של תשרת, הרב היה אומר לכתחילה 5 שניות, אפשר 4 שניות. אם עשה פחות משני שניות, לא יצא ידי חובה. אני רוצה לומר לכם, כמה פעמים ראיתי אנשים שתוקעים, פחות משתי שניות, ומי שעשה פחות משתי שניות, לא יצא ידי חובה. יש לנו פה שעון, אז נראה לכם עכשיו, הנה, לקיר. אז בואי, כמה זה 5 שניות שיהיה לכם ככה, שימו לב, תתרגלו לתקוע, 5 שניות. ראיתם? זה תקיעה. תקיעה ראויה לשמה. זה 5 שניות. כך תקיעות הראשונה של תשרת, האחרונה של תשרת. לעומת זאת, התקיעה של תרת או תשת זה 2 שניות. זה
אפשר לקצר, אתם רואים? אם תעשה יותר טוב, שלוש שניות, עדיף. זה תקיעות של... שמתם לב, יש תקיעות של תשרת, שזה ארבע או חמש שניות, ויש תקיעות של תשת ותרת, שזה שתיים או עדיף שלוש וחצי שניות, בסדר? כמה זה שבר? טו, טו, טו. כל שבר צריך להיות שלוש תורמותין, כן? אז עכשיו תראו כמה זה שבר, שלא יהיה קצר מדי ולא ארוך מדי. כל שבר הוא כמו שלוש טה-טה-טה של תרועה. תרועה, עושים תשע. כל טו-טו-טו-טו-טו, זה תורמותי נקרא, כל. תקיעה היא כמו שלוש כאלה. כן? אם אדם עשה שברים יותר ארוכים, דוגמה, של שברים יותר ארוכים, כל שבר שהוא פחות מתשע קולות בסדר. זה בסדר, כן? אם אדם עשה שני שברים, זה לא בסדר. צריך לעשות שלוש שברים. שלוש שברים, ואחרי זה את התרועה. אז כמו שאמרנו מקודם, אם אדם תוקע בבית, אז עושים שברים תרועה, נכון? עדיף שבמיושב זה מחובר. בעמידה זה נפרד. אם אדם בלבל ביניהם לא נורא. אבל אם אדם נושם באמצע שברים, או נושם באמצע תרועה, לא יצא ידי חובה. זאת אומרת, אתה יכול לנשום בין שברים לתרועה. אתה לא יכול לנשום באמצע השברים או באמצע התרועה. עשית אותם ביחד, זה בסדר. את כל התשרת ביחד בנשימה אחת, או את כל התשת בנשימה אחת, זה לא טוב. זאת אומרת, צריך לנשום. תתקיעה, תנשום. שברים, או שברים תרועה, אתה יכול לעשות, לא לנשום באמצע, אבל אחר כך לנשום. ואת התקיעה שאחר כך תנשום. לא בנשימה אחת את כל התשת או את כל התשרת. ברור. מתי אדם צריך לחזור? כמו שאמרנו מקודם, אם אתם רואים פה את הלוח של התקיעות, אז יש לנו תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה, שלוש פעמים, כן? אותו דבר, תקיעה, שברים, תשת, או תקיעה, תרועה, תקיעה, שלוש פעמים. אם אדם תקע, ונגיד עשה תקיעה והתחיל פה תרועה, במקום השברים, אז הוא חוזר. לאן הוא חוזר? חוזר לכאן או חוזר לכאן? לתחילת השלישייה או לתחילת אותה תקיעה? הכלל הוא תמיד אתה חוזר לתחילת התקיעה שתהית בה. לא חוזר לתחילת השלישייה, תהית פה, אתה לא חוזר לפה. תהית פה, אתה חוזר לפה, אפילו לא לפה. ברור? תמיד אתה חוזר לתחילת המקום שבו היית. יש לך ספק, אנחנו כעת נאמר את ההלכות, אתה צריך לחזור, אתה לא צריך לחזור. אבל יש לך ספק כלשהו, התחלת בתרועה, נתקעת באמצע. לא יודע, תשע, היה שמונה, אתה לא סופר. יש לך ספק, תחזור, לא נורא. מותר לך לחזור, פעמיים, שלוש. אין בזה בעיה. רק תזכרו, מתי חוזרים. אז בואו נראה מתי חוזרים. אם אדם בתשרת, כמו פה, כן? תקע תרועה לפני שברים, אז הוא חוזר להתחלה. תקע פה תרועה לפני שברים, חוזר להתחלה. ברור? זו דוגמה אחת מתי חוזר. תשת, פה. אם הוא תקע תקיעה שברים תרועה, תקיעה שברים תרועה, פה הוא תקע תרועה. תקיעה, תרועה, תקיעה. הוא צריך לעשות שברים, עושה תרועה, תא, חוזר ותוקע תקיעה, תרועה, תקיעה. לא נורא. אני אומר לכם מניסיון,
תוקע שעומד על הבמה וזה, כתוב בספרים, זה כשהוא תוקע עכשיו, הוא תוקע לעצמו. כשהוא תוקע, הוא תוקע לקהל. תוקע לקהל. כשהוא תוקע לקהל, הוא צריך לעורר את כל הקהל. אם יש מישהו בקהל שלא מכוון, הוא לא יכול לתקוע. ואני אומר לכם, שנה שעברה, ראש השנה, אני בתקיעת שופר הרגשתי מלחמה. מלחמה. היה, אנחנו לא ידענו מה יהיה השנה, נכון? אבל מי שיתקע, שאלתי, הבן שלי מתקשר אליי במוצאי ראש השנה, אמר לי, אבא, מה היה בתקיעת שופר? מלחמה היה. אמרתי לו, כן, גם אצלנו היה מלחמה. אחר כך שמעתי כמה אנשים, כל אחד אמר אותו דבר. היה מלחמה בתקיעת שופר. שנה שעברה מי שתקע בשופר, אתם זוכרים בעצמכם, זה לא היה פשוט. זה לא היה פשוט, זה היה ממש, היה, השתבח שמו. ברוך השם, אנחנו בניצחון במלחמה הזאת. אם אדם תקע, אם אדם תקע יותר משלושה שברים, בפעם אחת לא אוהב הפסק. תקע, תקיעה, שברים, לא משנה השברים האלה של תשרת, או השברים האלה של תשרת, בכל אחד מהם הוא תקע בטעות ארבע, יצא ידי חובה. זה לא מעכב, יכול... אם אדם תוך כדי תרועה עשה שבר, זה לא בסדר, חוזר לראש הסדר שבו הוא נמצא. אמרנו שאם אדם נשם באמצע, באמצע התרועה צריך לחזור. נשם באמצע השברים צריך לחזור. אם אדם עשה שני שברים והתחיל להריע, זה מחלוקת. הרב אומר, מכיוון שזה מדובר במצוות עשה מן התורה, פעם בשנה, מה אכפת לך? תתקע עוד פעם. אל תיכנס לספק, תעשה דבר הכי מהודר שיכול להיות. כן? אם אדם תקע פעמיים, תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה, תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה, שכח את התקיעה הזאת, ועשה תשעת שלוש פעמים, ותרעת שלוש פעמים, ומי שאומר לו, היי, שכחת את זה. מה הוא עושה? האם הוא חוזר מפה על הסדר, או רק את זה תוקע בסוף? ברורה השאלה? אם אדם שכח את אחד מהסדרים, ונזכר בסוף, או נזכר אף שנזכר, מהדין, די בכך שתתקע את השרת הזה פה, בסדר גמור. אבל זה רק על פי ההלכה. על פי הקבלה, כל אחד מהסדרים האלה זה לא מספק, אלא לכתחילה. ולכן, כשאדם תוקע, עדיף שיתקע לסדר. אז אם יש לך אוויר, יש לך כוח, ואתה רוצה להדר, ונזכרת שתשרת הזה לא תקעת, ואתה נמצא פה, תתקע את הכל מחדף על הסדר. זאת אומרת, מפה תמשיך על הסדר. ברור? מה יעשה אדם שלא יודע לתקוע תרועה? לא יוצא לו תרועה. מה יעשה? מה יעשה? יתקע את מה שהוא יודע. אתה יודע לתקוע שברים? תתקע רק תקיעה, שברים תקיעה. תנסה לעשות תרועה. יש שני סוגי תרועה. החמוז יתראה לנו את שני סוגי התרועה שהרב היה עושה. זה סוג אחד, ובעיראק היו עושים סוג... זה לא עושים. נו, אז... אני אנסה. יש את הרב קאטו שפר הזה. לא בטוח שאני אצליח. שמתם לב להבדל? זה לא תקיעה, מזזים את הלשון עם לשון את השפה. ואז זה נקרא סוג של יבבה. הרב היה תוקע, כשהרב היה תוקע, היה תוקע כמו שחכם מוזי תקע,
אבל אם מישהו תוקע, כמו שאמרתי לכם, זה בסדר. אתה יודע את זה, תעשה את זה, אתה יודע את זה, תעשה את זה. אמרנו, כל הקולות קשרים בשופר. אפילו יוצא לך קול צרוד, זה גם קול. זה בסדר גמור. לפעמים השופר, אמרתי לכם, בתקיעת שופר של ראש השנה, לפעמים זה מלחמה. במלחמה, הכל עובר. הנשק נקי, הנשק לא נקי, יש בוץ, אין בוץ, יש שרוכים, אין שרוכים. זה לא, עכשיו אתה לא בטירונות. עכשיו אתה במלחמה, הכל עובר. אז כן, אדם צריך להתאמן שהדברים יהיו כמו שצריך. אם תוקע לא יכול לתקוע, יבוא אחר ויתקע במקומו. ואין צורך לברך פעם נוספת, למה? כי הברכה שברך התוקע הראשון מועילה לכולם, כן? אפילו אם התוקע הראשון לא הצליח לתקוע אפילו לא תקיעה אחת, זה לא משנה. למה? כי הוא מברך בשביל כולם. מה זה משנה? הרי הברכה היא לא על התקיעה. מה אנחנו מברכים? לשמוע כל שופר. אתה מברך על השמיעה, אז בירכת והשני יתקע וזה תשמע, זה גם בסדר. הרי על פי הלכה למשל, כל אחד יודע, זה הלכה מפורסמת, אם אדם תקע וקצה השופר היה מחוץ לחלון והיה תום והוא לא שמע, לא יצא ידי חובה. למה לא יצא ידי חובה? כי המצווה היא לשמוע ולא לתקוע. אתה לא מברך על תקיעת שופר, אתה מברך לשמוע כל שופר. לכן אם אדם בירך לשמוע כל שופר והוא לא הצליח לתקוע שום תקיעה, כלום לא יצא לו, בא אחר ותקע, זה בסדר גמור. למה הברכה, הוא בירך לשמוע והוא שמע, זה בסדר גמור, כן? תוקע שהתחיל לתקוע, תקיעה שברים תרועה תקיעה, ותקע אחד, שתיים, נתקע פה. בסדר? באמצע, באמצע כל מקום שהוא. התוקע שבא אחריו לא מתחיל מההתחלה, אלא מתחיל מהמקום שבו הוא הפסיק. ברור? אין צורך להתחיל מההתחלה, כי כמו שאמרנו קודם, המצווה היא לשמוע, והרי שמענו. אין בזה שום בעיה, כן? שמע תקיעות ממניין אחר. שמע תקיעה בשעה אחת, ושברים או תרועה בשעה שנייה, אפילו שעה כל היום כולו, הרי זה מצטרף ויוצא ידי חובה, ובתנאי ששמע כל סימן על הסדר. זאת אומרת, תקיעה, תרועה, תקיעה וכו'. אבל אם יצא, שמע לא על הסדר, לא יצא ידי חובה. האדם ששמע כמה תקיעות, בו זמנית, שמע, עמד פה, שמע מהמניין הזה, שמע מהמניין הזה, אם שמע כל אחד אחרי השני, זה בסדר. אם שמע אותם במקביל, לא יצא, זה לא יכול, תגיד, אני מכוון לזה, לא מכוון לזה, זה בסדר. אדם בכותל, כל כמה תוקעים, הוא מכוון לזה, או שהוא מכוון לזה, אין שום בעיה, העיקר שבסופו של דבר, הוא שמע, אם שמע על הסדר מתו, אפילו לא שמע על הסדר, כבר אמרתי לכם שזה גם מועיל. זה באופן כללי. יש עוד דברים שאתה זוכר מהרב שאתה רוצה להגיד לנו? אנחנו תקענו בסליחות, ומי שתוקע בנץ של הרב זה החכם בניהו דיין, שעד היום הוא תוקע בתקיעות של ראש השנה, והוא היה תוקע בראש השנה. לנו הרב בסליחות היה נותן לנו את הכיוונים. זאת אומרת, אם הוא היה שומע שמישהו מאיתנו קצת ככה, אז אחרי זה היה קורא לנו, הוא אומר, בוא תעשה ככה, תעשה, לתקן את ה... יש עוד משהו שמזמן הברכה, השופר מכוסה, לא מגולה. זה היה מקפיד, הרב היה מקפיד על זה, היה שם את השופר בתוך הטלית, אבל היה נוגע בו, זאת אומרת, היה... מחזיק את השופר ו... שהוא מכוסה. למה? אין הברכה שרויה, אלא בדבר הסמוי מן העין. שוב, זה הידור, אם אדם לא עשה אותו, יצא ידי חובה. זה לא מעכב, לא שבגלל דבר כזה, אדם לא יצא ידי חובה, אלא יצא. אבל אנחנו בדרך כלל רוצים שלא יהיה כתרוג. לכן אנחנו למשל לא תוקעים
בכל היום שלפני ראש השנה, נניח השנה הזאת, יום שישי, לא תוקעים, מסתירים את תקיעת שופר, שלא יהיה קטרוג. כי צריך לזכור, קיבוץ גלויות או שחרור משעבוד מלכויות מרגיז חלק מהאנשים. כן, השם מלאך תגיע לארץ, ישמחו עם רבי, אבל יש כאלה שמתרגזים. אש לפניו תלך, ותלהט סביב צריו, אנחנו יודעים. כולנו זוכרים כמה הבריטים נלחמו שיהודים לא יעלו לארץ ישראל. איזה מלחמה היה להם, שהיו שולחים משחטות שהתפסו גיגיות, אוניות של מעפילים, אקסודוס וסטרומה ואחרות. לא, מה אכפת לך שיהודים יעלו לארץ ישראל? זה הרי לא שלך, קיבלת מנדט כדי שיהודים יעלו לארץ ישראל? לא, יעלו רק קצת, ספר לבן. הגויים מפחדים מכך שיהודים יעלו לארץ ישראל. מפחדים. מפחדים מכך שיהודים יש להם, אתם יודעים כמה זמן אומות העולם לא הסכימו למכור לנו נשק, שלא נהיה חלילה עצמאיים. האמריקאים עד מלחמת ששת הימים לא הסכימו למכור לנו נשק. במלחמת יום כיפור, במידה, במשקל ובמסורה. רק בתנאי כזה, רק בתנאי אחר, בתנאי ששחררו את הארמיה השלישית, הארמיה השנייה. למה? מה אכפת לכם שנהיה חזקים? מה אכפת לכם שיהודים עלו לארץ ישראל? ספר לבן ראשון, ספר לבן שני, ספר לבן שלישי, אל תקנו דירות, הטורקים, אסור לקנות, אסור ליהודים לקנות אדמות בארץ ישראל. למה אסור לקנות אדמות בארץ ישראל? עד היום, אני זוכר שפעם באתי לראש עיריית ירושלים הקודם, ניר ברקת. אמרתי לו, ניר, מה, למה לא תבנה שכונה בירושלים? חלס, אין דירות. הוא אומר לי, מה? אני רוצה לבנות פה שכונה, 10 שכונות. אבל כל פעם שאני מתחיל לשים אבן על אבן, אובמה מתקשר לנתניהו, למה אתם בונים בירושלים? מה אכפת לך? מה אכפת לך? מה אכפת לך שיהודים בונים בירושלים? אוכלים את האוכל שלך? נושמים את האוויר שלך? על חשבונך? לא. הרגזו עמים רבים. הם מתרגזים. הרוגע שלהם, זה המקטרגים שמפריעים בתקיעת שופר. כן. הרב לא מכוון בתקיעות, אבל יש לי סיפור עם הרב עדיין. נו, תספר. הרב יספר. טוב. זה מראה ש... הרב תמיד היה מספר מעשה. הרב סיפר שכשהוא היה תוקע בישיבת בית אל בירושלים, בעיר החדשה, לא בעיר העתיקה, אז אני זוכר, היינו ילדים, היינו באים ומתפללים עם הרב, והרב עדיין עליו השלום, היה מכוון ותוקע. שנה אחת, הרב ודאי קרא לאבא עליו השלום, אמר לו, השנה אתה תתקע בשופר. אמר לו, לתקוע אני יודע, אבל כוונות אני לא יודע. אמר לו, אני אלמד אותך את הכוונות. טוב, כל חודש אלול, הרב ודאי עליו השלום, לימד את הרב את הכוונות של תקיעת שופר. והרב רשם לעצמו כל מיני אברהם, יצחק, יעקב, זה כל מיני כוונות בתשרת, יש כוונות בתשרת מיוחדות, בתשת מיוחדות, בתרת מיוחדות, כל אחת יש לה כוונות שלה. כיוון, והרב מספר, טוב, אחרי שלמדתי כל החודש, אני בא עם הפנקסים שלי, ובא לתקוע, תקיעה, צריך לכוון, איזה 20 דפים בספרים של הכוונות, שברים, עוד איזה 20 דפים. למדנו מקודם שאם אדם תקע, יכול תקיעה בשעה אחת, שברים בשעה אחרת, תקיעה בשעה שלישית. אין בעיה. מותר, תקע, כיוון, שברים, כיוון, תרועה,
הרב עדיין אומר, מה זה? ככה לא תוקעים. אמר הרב, תביא את הספר כוונות, לקח לו את ספר הכוונות, אמר, אתה תתקע כרגיל, ואני אכוון. הרב היה תוקע תקיעה, והרב עדיין היה מדפדף, טח, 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 20 דפים בשנייה, ככה. הראש היה מכיל את הכל. ספרים, טו, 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 ודפדף את כל הדפים, תקיעה, תרועה, תקיעה, כל הסדר שקראנו עכשיו. הרב אומר, זה שהמכוונים הגדולים היו מכוונים, הם היו, הכל היה מונח להם בראש. הכל היה מונח אצלהם בראש, והם היו תוקעים, אתה שומע, אתם מתפללים על הסדר, או תוקעים על הסדר, אבל באמת, כל התקיעות שלהם היו מלאות כוונות כולם על מלכות השם. מה זה תקיעת שופר? הרי תקיעת שופר, אמרנו, תקיעת שופר זה קיבוץ גלויות. תקיעת שופר זה חירות של עם ישראל. אבל באמת, החירות של עם ישראל וקיבוץ גלויות זה קידוש השם. כי מתגלה שהשם מלך והשם מלך ולא אובמה ולא טראמפ ולא פוטין ולא אחמדינג'אד ולא כל אחד אחר. הוא אמר ויהי. הוא ציווה ויעמוד. אנחנו בדור שרואים בעיניים איך מה שהקדוש ברוך הוא אמר, כך קורה. ממש, כל מה שהוא הבטיח, כך קורה. דבר אחד, מדבריך אחור לרשוב ריקם. מסתבר שכל אומות העולם בסוף מחליטים את מה שהשם רוצה. וכל המציאות בסוף מתיישרת לפי מה שהקדוש ברוך הוא אמר. וזה נראה כאילו אנחנו עושים, ובאמת אנחנו עושים. אנחנו נלחמים. אנחנו מתאמצים, אנחנו משתדלים, מוסרים נפש, אבל רואים פלא של רדפו מכם 500. רואים, בחודש האחרון כמה פעמים ראינו, אין יום, אתם שמעתם על הפיצוץ בבירות, אבל חכמות עם מרקוביץ' שולח לי כל יום, היום מתפוצץ מחסן נפש, נשק באיראן, היום מתפוצץ מחסן נשק בסוריה, היום התפוצץ זה, היום מחסן טילים, היום מחסן, השתבח שמו. מי עושה את זה? או ברק משמיים, או ברק ששלוח דרך בשר ודם. אבל זה ממש כך. זה, והיו שוסייך למשיסה, וכל בו זה זייך לבז אתן. ובאו כל העלות האלה, על אויביך ועל שונאיך אשר דפוך. אנחנו כולנו רואים בחוש את מלכות השם. ובתקיעת שופר אדם צריך לכוון את הדבר הזה. כשאתה תוקע בשופר, אתה מכוון, אני תוקע לפני המלך. אני תוקע השם מלך, השם מלך, השם מלך, כמו שתוקעים לפני מלך. כמו שכשהמלך מגיע תוקעים, מעמד הר סיני, כל שופר חזק מאוד, ויחרד כל עם אשר במחנה. נכון? תקיעת שופר, אז גם עכשיו, כל שופר של חרדה, שמבהיל, למה השם מלך? וגם רוצה לומר לכם איזה דבר שאני הרבה שנים מתקשיתי בו. אחת הכוונות של תקיעת שופר, לא כוונות של שאר הכוונות, כוונות אחרות. יש מזמור שאנחנו קוראים אותו, יש פה מחזור של ראש השנה, יש מזמור למנצח לבני כוח מזמור, נכון? כל העמים תקעו כף, הריעו להשם בכל רינה. תדבר, כי השם עליון נורא, מלך גדול כל הארץ, נכון? אנחנו קוראים את המזמור הזה. המזמור הזה מדבר על תקיעת שופר של פחד או תקיעת שופר של שמחה. הנה אני קורא לכם עכשיו, תחשימו לב, למנצח לבני קורח מזמור. כל העמים, מה זה תקעו כף? יחיאות כפיים. הריעו להשם בכל, הנה, הריעו להשם בכל רינה, בכל רינה, הכוונה בכל שמחה, נכון? כי השם עליון נורא, מלך גדול בכל הארץ, נורא זה פחד, נכון? ואתה אומר, הריעו להשם בכל רינה, אז זה בשמחה
או בצער, עלה אלוהים בתרועה, אדוני בכל שופר, זמרו אלוהים זמרו, זמרו למלכנו זמרו, כי מלך כל הארץ אלוהים. זמרו, זה המזמור שאנחנו קוראים אותו 7 פעמים. גם להזכיר שהקדוש ברוך הוא מלך כל הארץ, וגם לספר שזה שמחה. למה זה שמחה? למה זה שמחה? אמרנו שתקיעת שופר זה נורא, נכון? ויחירת כל העם אשר במחנה. אז זה נכון. יש מצב שבו תקיעת שופר היא חרדה, ויש מצב שתקיעת שופר היא שמחה. מתי זה חרדה, מתי זה שמחה? תלוי. אם אתה הבן של המלך, ואבא שלך מולך, אתה הכי שמח, אבא שלי מלך, איזה כיף. נכון? אנחנו מנצחים, איזה כיף. אבל כשהרעים שומעים את המלך מולך, הם רועדים מפחד. הם רועדים, אם אתה חלק מצבעותיו של הקדוש ברוך הוא, אתה שמח. ואם אתה לא חלק מצבעותיו של הקדוש ברוך הוא, לא, אתם בטח חלק. אם יש מישהו שהוא לא חלק מצבעותיו, אז הוא מפחד. עשית רעך מפחד. שומע הקול שופר, נופל עליו חרדה. אדם צריך בתקיעת שופר להפוך את הפחד שלו לשמחה. לכן אנחנו מזכירים את המזמור הזה. זמרו, תהיו עם אלה ששמחים. תשמח שעם ישראל על ארץ ישראל. תשמח שעם ישראל משתחרר מהשיעבוד מלכויות. תשמח. זמרו, אלוהים זמרו. זמרו למלכנו זמרו. אנחנו אומרים לכל העמים, כל העמים, תקעו כף, תמחו כפיים. אתם רואים שעם ישראל על הארץ, תמחו כפיים. וזה כמו תקיעת שופר. תאריעו להשם בכל רינה, תשירו, תגידו ריבונו של עולם, תודה רבה לך שאתה משחרר את עם ישראל ומעלה אותם לארץ ישראל. אתם הגויים תגידו שירה. אז נראה שאתם שייכים למלך. אבל אם אתם מנסים לעצור, רק צרות יהיה לכם. ואני זוכר שאבא עליו השלום אמר בזמנו לנשיא ארצות הברית, אמר, דע לך, אתה רוצה שיהיה לך טוב, תעזור לעם ישראל. אנחנו אומרים כעת לטראמפ, טראמפ, אתה עכשיו נמצא, צרות יש לך באמריקה, סקרים, לא כולם לבעתך, חלק בעתך, חלק נגדך, אתה רוצה להצליח בבחירות? תעזור לעם ישראל, כמו שהבטחת. אתה תהיה חלק מלגיונותיו של מלך. אתה תהיה חלק מאלה שמיישמים את הנבואות של הקדוש ברוך הוא. התחלת טוב, ברוך השם. תמשיך טוב. אל תשמע את היועצים האלה שהם מפריעים לך, אומרים לך לא. תשמע את היועצים שאומרים לך, לך עם הקדוש ברוך הוא. לך, לך עם הקדוש ברוך הוא. תהיה חלק. זמרו אלוהים זמרו, זמרו למלכנו זמרו, כי מלך כל הארץ אלוהים, זמרו משכיל. אם יש לך שכל, תשיר. מלך אלוהים על גויים, אלוהים ישב על כיסא קודשו. כיסא קודשו זה ירושלים, הנה קראת כיסא השם בעולם. אני מספר את הדברים האלה כדי שנשים לב ונדע כמה הדברים חשובים. רוצה לסיים בעוד 2 דברים. דבר אחד, אנחנו בכל החודש הזה אומרים גם סליחות. יש הלכות מיוחדות איך אדם אומר סליחות ביחיד. אז אנחנו נגיד היום יהיו פה סליחות בשעה 12:30. 12:30 יהיו פה סליחות. אם תבואו ב-12:15, תשמעו קצת איזה דברים של חיזוק התעוררות לקראת הסליחות. 12:30, 12 למעשה, 41 נתחיל בלג מידות. אתה יושב בבית ושומע את הסליחות. אתה יכול לומר את הסליחות, רק מה? כשאתה אומר לג מידות, צריך לומר אותם בטעמים כקורא בתורה. למה? כי יג מידות אומרים אותם רק במניין. אז אם אתה בבית, אז אתה לא במניין. כמו שאתה שומע אותנו, אתה לא במניין. אז תגיד יג מידות, תגיד אותם בטעמים.
אנחנו פה נתקע בשופר בלי הגמידות. אז בבית, אל תתקע בשופר, ככה כל הבית יתעורר. מילא הבית יתעורר, השכנים יתעוררו. אין צורך, זה לא מצווה להפריע לשכנים כאשר אתה תוקע בשופר. אנחנו עושים את מצווה, לא נעשה מצווה הבאה באווירה. ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים בנו. ימלוך השם לעולם ותמלוך אתה השם מהרה על כל מעשיך. בהר ציון משכן כבודך. ובירושלים עיר מקדשך, כתוב בדברי קודשך, ימלוך השם לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הסליחות היו הערב מבית הכנסת, כאן מבית הכנסת, הם ישודרו בשידור חי ברשת מורשת, בערוץ 20. אפשר להגיע כאן לבית הכנסת, יש כאן מקום עד 50 איש, וגם במרפסת, אז הכל הכל... וגם ביוטיוב. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ונבואות, שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר. גדל, יתקדש שמי רבה, דל מה וזירה חיותר, ומיוך מחותר, ועצמח כוכנה, יתקרב ושוחר. אחר יכול, יום נכון, אחר יחד את ישראל, בעגלה, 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 ישראל, אבנה, מטה.